שלום לכם, אנחנו עם עוד תוכנית של קפיצה בזמן. שמחים מאוד שהצטרפתם אלינו גם היום. כמו תמיד, אנחנו ננוע בין העבר להווה, נהיה עם אירועים שקרו, נחזור לחברי וחברות כנסת שכבר לא בכנסת, וגם נזכר שפעם היה פה שמח, אבל לא רק. היום בתוכנית גופותיהם של אהוד גולדווסר ואלדד רגב חוזרות לישראל בעסקת שבויים מורכבת. המקרה הטרגי של ספינת המעפילים אקסודוס. ונחזור למתיחויות עבר בין ארצות הברית לישראל, וגם נגיע לתעשיית החלל הישראלית. מתחילים. ב-18 ביולי 1995, אסון פסטיבל ערד, סופו הטרגי של אחד מאירועי המוזיקה המכוננים בישראל, שמשך עליו מאות אלפי אנשים מדי קיץ במשך יותר מעשור. שלושה בני נוער מצאו את מותם כשנמחצו למוות בשל דוח הקרב, שנבע מהשילוב הקסום המוכר של רשלנות, תאוות בצע וחובבנות באופן כללי. באותו היום הייתה אמורה להתקיים הופעת הפרידה של להקת משינה, שהודיעה כמה חודשים לפני כן על ההתפרקות שלה. הביקוש היה רב, ונמכרו למופע כרטיסים, הפתעה, בכמות גבוהה בהרבה מזו שאושרה על ידי המשטרה. וגם משום מה החליטו המארגנים לפתוח שער כניסה אחד למתחם, והורו לא לפתוח שערים נוספים. זמן רב לפני ההופעה כבר המתינו אלפי בני נוער ליד שער הכניסה, ובזמן הופעת החימום של להקת טיפקס, חלק מהשער התמוטט וקרס על האנשים שעמדו לידו. הקריסה גרמה למותם של שני צעירים ולפציעתה של צעירה נוספת שמתה כמה ימים לאחר מכן בבית החולים. ההופעה של טיפקס נעצרה ולהקת משינה לא הופיעה באותו ערב, אבל מארגני הפסטיבל ניסו להמשיך את ההופעות האחרות, כרגיל, ולהתעלם מן האסון. אבל האמנים המשתתפים, ובראשם שלמה ארצי ואופרה חזה, הודיעו שפחות, והמשך הפסטיבל בוטל. הנשיא ויצמן אמר על האירוע הזה שהאמריקניזציה שוטפת אותנו, ושעם ישראל צריך להיזהר ממקדונלדס, ממייקל ג'קסון, מהמדונות. אולי דווקא יש לנו הרבה ללמוד מהאמריקאים בהקשר הזה של סדר, ארגון ואחריות. חמישה מהאחראים על הפסטיבל הורשעו בבית המשפט ב-2001 ונשלחו לתקופות מאסר שונות של עד שנה. וכך נשמעה הטראומה כשהייתה הטריה מפי האנשים שהיו שם. עכשיו, בשלב מסוים הייתי בטוחה שכבר לא יציאו אותנו, למה אני ראיתי ולחיילים גדולים באים להציב והם לא מצליחים להוציא אף אחד. נפלתי פעם אחת, אחרי זה קמתי, אחרי זה נפלתי בקטע של פיסוק ברגליים וישבו עליי איזה שבע איש. הדבר הכי שיכולתי לעשות זה רק לנשום בקושי. אחרי זה הייתי בלי הכרה. המוזיקאי קובי עוז הצעיר ניסה גם הוא להקל ביום שאחרי. התחלנו את ההופעה, זה נראה בסדר, הקהל היה מאוד משולב, ובסביבות השיר הרביעי פתאום עלה לנו על הבמה סגן אלוף מג"ב כזה, והוא לקח את המיקרופון וצעק תפנו את הכניסות, משהו כזה, יש הרוגים, יש פצועים, ואנחנו מיד ירדנו מהבמה. אחרי זה אמרו לנו שכל זה מין, שזה לא באמת כל ההודעה וזה. כן. 16 ביולי 2008, עסקת חילופי השבויים, שבה מוחזרים לישראל גופות החיילים אלדד רגב ואהוד גולדווסר. בתמורה למחבל סמיר קונטר, ארבעה אסירים לבנונים וכ-200 גופות של אנשי חיזבאללה. זאת כשנתיים לאחר חטיפת החיילים בגבול הצפון, שפתחה את מלחמת לבנון השנייה. הערכה הייתה שהשניים נהרגו כבר ביום החטיפה, אבל בישראל לא היה מידע אמיתי על מצבם, ועד לרגע האחרון שמר חיזבאללה בסוד את העניין. על פי הסכם שגובש, בשלב הראשון העביר חיזבאללה לישראל דוח המפרט את מאמצי הארגון לעלות על עקבותיו של הנווט השבוי רון ארד. בשלב השני הוסכם כי ישחררו הרוצח סמיר קונטר, ארבעה אסירים נוספים וכ-200 גופות של מחבלי חיזבאללה שנקברו זמנית בישראל. בתמורה תקבל ישראל מחיזבאללה את שני החיילים החטופים, אלדד רגב ואהוד גולדווסר. עד לרגע ביצוע ההסכם עצמו, כאמור, ללא מידע מפורש האם הם חיים או מתים. השלב השלישי והאחרון של ההסכם מוגדר כמחווה לעם הפלסטיני, ובו שוחררו כ-5 אסירים פלסטינים נוספים שזהותם נקבעה על ידי מדינת ישראל. העסקה המוצעת עוררה ויכוח נוקב בישראל בנוגע למחיר ששולם, בעיקר בשל העובדה שהיה מדובר בגופות ולא חיילים חיים. ב-17 ביולי 2008, יום לאחר ביצוע העסקה, הובאו לקבורה גולדווסר ורגב.
בהלוויות שלהם השתתפו רבבות אנשים, ובלבנון התקיימו באותה עת חגיגות ראווה, והוכרז על יום חג. הנה חלק מהקולות המשפחתיים שנשמעו ביום הדרמטי. סגרנו פרק של שנתיים שהיה סיוט וכאב גדול על התקווה, על האי-ודאות שהיינו שנתיים. וכרגע אנחנו מתכוננים לשלב השני שלנו. אתם ודאי יודעים, ובוודאי שמעתם, שקרנית נדרה נדר להביא את אודי הביתה. עכשיו שהיא סיימה, והמשימה הושלמה, שערת הרגשות התפרצה, ומותר לה, ואנחנו כולנו במצב קשה. כן. עכשיו מצטרף אליי עופר דקל, לשעבר סגן ראש השבק, ושליח ראש הממשלה לשחרור השבועים והנעדרים. שלום לך. שלום וברכה. אז כל הערכות הצביעו על כך שהם לא בחיים, אבל עדיין כשנראו שני הארונות השחורים, זה לא היה קל. כן, זה לא היה קל, זה היה סוף של תהליך מאוד מאוד מתוח, שהפיק שלו היה ביום קבלת הארונות. אבל לפני שאני אתחיל, אני רוצה להגיד ארבע או חמש הערות קצרצרות שמסבירות את הקונספט הזה, שנקרא מסע ומתן, כן. בוודאי עם המרים שבאויבן. אז הערה ראשונה, מסתבר שכאשר מנהלים מסע ומתן חשאי רחוק מהעין הציבורית, גם עם המרים באויבנו ניתן להגיע לדיאלוג. כי לכל צד יש את הצרות שלו, את האינטרסים שלו, את הלחצים שלו. אז זו הערה ראשונה. הערה שנייה זה נוגעת למרכיב הזמן. אני אומר שגם אם ביום הראשון לאחר החטיפה היינו מגיעים להסכמים והיינו מסכימים לכל דבר, עדיין אין עסקה. משום שעסקה במהות שלה דורשת זמן הבשלה ושכנוע של כל צד, קודם כל את עצמו ואחר כך את הצד שלו, את העם שלו, כך שהזמן הופך להיות מרכיב, הייתי אומר, בלתי תלוי כמעט בכלום. דבר שלישי, אין רצפטים למסע ומתן. כל מסע ומתן הוא תלוי נסיבות. למה הדבר דומה? שיושבים שני שחקנים, משחקים שח או משחק אחר, מכירים את הכללים, מכירים אחד את השני, מכירים את הטריקים, מכירים את המהלכים, אבל עדיין כל משחק זה משחק שמתחיל מההתחלה. כן, כי בסוף מדובר בבני הרביעי, אדם, כן. והדבר הרביעי, מתווך אמין, עם הדגש אמין על שני הצדדים, זה מרכיב, והייתי אומר, חיוני. וכמובן, גיבוי מוחלט מהדרג המדיני. עכשיו, לגבי העסקה עצמה, אני ככה אקפוץ, עושה כמה דילוגים בזמן. כן. כזכור, הסיפור התחיל ב-12 ליולי 2006. כן. במלחמת לבנון, מלחמת לבנון השנייה, שנמשכה כחודש, הסתיימה בהחלטת האום 1701. מצב החיילים באותה נקודת זמן, היה שעל פי ממצאים פורנזיים בשטח, אודי סביר שאיננו בין החיים, לגבי אלדד אנחנו לא יודעים, כלומר הדרג המקצועי לא יכול היה להגיד, ולכן הנחת העבודה שלנו מההתחלה ועד סוף המסע ומתן, ששניהם בחיים, וכמו שאמרת בהתחלה, עד לרגע סופו של המסע ומתן, לא יכולנו להגיד בוודאות של 100%. כן. חוץ, נכון, מהאלמנט חוץ מהאלמנט הרגשי, כמובן, השאלה על חייהם או מותם, אני מניחה, השפיעה גם על העסקה עצמה, גם על המסע ומתן. האלמנט הרגשי, טוב, כל אחד והתפיסה הסובייקטיבית שלו, העניין הוא שבאותה תקופה, ואתם בוודאי זוכרים, או רבים זוכרים, הרגש פרץ לרחובות. כן. במחאה או בהפגנות תמיכה או קריאה לממשלה, כן. לשחרר, לתת גז על כל הסיפור הזה. כאשר מצד אחד המשפחות לא יודעות את גורל יקיריהן, לא יודעות ברמת ודאות מוחלטת. כן. גם אתה היית... ומצד שני... כן, סליחה. כן, סליחה, בבקשה, את יכולה להפריע. אני... התמונה שלך קורא קדיש מעל הארונות, ככה נחקקה. אתה גם היית שם מאוד...
מעורב רגשית, לא רק כאיש מקצוע. הייתי מעורב, נכון, אי אפשר להתעלם מזה, משום, זה מתחיל מזה שיום או יומיים לאחר מינוי, או במהלך השבוע לאחר מינוי על ידי ראש הממשלה דאז אהוד אולמרט, נסעתי לבקר את המשפחות. וישבתי עם המשפחות, סיכמתי איתם על הכללים שיעזרו לכולנו להגיע לסוף התהליך, וזה פגישות, זה לא פגישות חד פעמיות, זה פגישות בשיחות ברמה היומית, ברמה היומיומית. תגיד, נלמדו לקחים למסעים ומתנים עתידיים, אולי במסע ומתן מול גלעד שליט, אולי דברים שמתקיימים או יתקיימו בעתיד? תראה, ההיבט הפורמלי של לקחים, הייתה ועדה שנקרא ועדת שמגר, שאמורה הייתה לקבוע כללים למסע ומתן, מה קורה אם החטוף הוא בין החיים, מה קורה אם איננו בין החיים וכן הלאה. המסקנות לא פורסמו לציבור, אני לא אפרט מעבר לך. כן. עופר דקל, תודה רבה לך. משפט לסיום, אני מבינה? כן. כן, משפט לסיום. יש באופן טבעי לעם, לציבור, חשדנות בסיסית כלפי ממשלה, כל ממשלה. ואחד הדברים שהפתיעו אותי, כמובן לטובה, זה א', מה רמת המעורבות של הממשלה, לדעתי הייתה, של ראש הממשלה הייתה מעבר למה שנדרש, כן. אם אפשר לומר ככה, באמת, ברמה כמעט יומיומית, עדכונים, החלטות וכן הלאה, אבל איך אומרים, זאת קפיצה בזמן של 6 דקות, אז בזה נסיים. תודה רבה לך על הדברים, בכל זאת שפכת אור נוסף ככה בכמה פינות שאולי היו חשוכות, תודה רבה לך. תודה רבה, כל טוב. 18 ביולי 1947, אוניית המעפילים אקסודוס מגיעה לישראל ונתפסת. האקסודוס, או בשמה העברי יציאת אירופה תש"ז, יצאה מחופי דרום צרפת ב-11 ביולי, כשעל סיפונה כ-4,500 נוסעים, ניצולי שואה, נשים, גברים וילדים, שרצו לעלות לישראל. הבריטים לא אפשרו לנוסעים להיכנס לארץ, ולאחר מאבק מר הם גורשו בכוח לצרפת ומשם חזרה למחנות העקורים בגרמניה. באותו הלילה, כשהגיעה הספינה למרחק 20 מייל ימי מחוף עזה, נגחו בה משני צידי המשחטות בריטיות. הבריטים הצליחו לעלות לאונייה 50 חיילים, החלה הנחתים המלכותי, תוך ירי פצצות אשן ורימוני גז מדמיע. חיילי הנחתים נרגמו על ידי הנוסעים בתחמושת שהוכנה מראש, קופסאות שימורים, תפוחי אדמה ושמן שהותז מזרנוקים. הנחתים בתגובה פתחו באש חיה לעברם. כמה שעות נמשך הקרב חסר הסיכוי בין המעפילים באונייה המקרטעת לכוח הבריטי שכלל אוניות קרב חדישות, משחטות וחיילים מיומנים. במהלך המאבק הקשה נהרגו 3 מנוסעי האונייה ונפצעו 10. אז הורה מפקד האונייה יוסי הראל על כניעה והפליגה לנמל חיפה, מלווה על ידי שייטת בריטית, שם החלו אלפי הנוסעים לשיר את התקווה, ובסופו של דבר הורדו בכוח לאוניות הגירוש. אגב, התרגום העברי, יציאת אירופה תש"ז, מעולם לא נרשם על האונייה עצמה וגם לא הופיע על השלטים שהחזיקו המעפילים. רק מאוחר יותר שופצו תצלומי הספינה והוסף עליהם השם העברי כאילו היה רשום על דפנות הספינה. אולי תרבות הפוטושופ בשלבי הראשונים. וככה נזכר באירוע הקשה, ככה נזכר באירוע הקשה אחד המעפילים בסדרה המיתולוגית עמוד האש. אנחנו לא עלינו על הדעת. היינו מוכנים לכל מיני דברים. לחזור עוד פעם לגרמניה. ולא בכדי עשו הבריטים את אשר הם עשו, כי הם ידעו שזה העונש הכבד ביותר. להניש בו אותנו, את המעפילים. והם אמרו לנו, כשם שפה על כף היד לא תספח את השיערות, אתם לא תראו את הארץ, אתם מעפילי אקסודוס לעולם לא תראו את הארץ, לא תגיעו. הנה לכם, אתם בגרמניה. המתיחות המדינית מול ארצות הברית נמצאת בסוג של פיק. השבוע הנשיא הרצוג עושה דרכו לוושינגטון במה שאולי מדגיש את חוסר ההסכמות בין הממשל האמריקני לממשלת נתניהו, ואנחנו פה נזכר היום במתיחויות העבר.
לא שאפשר באמת להשוות, אבל זה תמיד מעניין לראות. נתחיל עם הנשיא ג'ימי קרטר, שלמרות מעורבותו הקרובה בהסכמי השלום עם מצרים, היה די עוין לישראל בנושא המרכזי של המחלוקת, הסכסוך הישראלי-פלסטיני. בניגוד לנפשות הפועלות היום, עם ראש הממשלה דאז בגין, הנשיא הצליח להסתדר דווקא. מנחם בגין was a very strong and able and honest man who was committed to peace for his people. And Netanyahu is not? I'm not categorizing Prime Minister Netanyahu, but I personally do not believe that Prime Minister Netanyahu is in favor of a two-state solution. גם הנשיא הדמוקרט אובמה, שאולי זכור לנו הכי טוב מעידן המתיחויות, לא הסתדר כל כך טוב עם ישראל ועם ראש הממשלה נתניהו בפרט, למרות סצנת החליפות הזכורה. הנה הוא כשהגדיל לעשות ותיאר את התערערות האמינות הישראלית בעולם. The danger here is that Israel as a whole loses credibility. Already the international community does not believe that Israel is serious about a two-state solution. The statement the Prime Minister made compounded that belief that there's not a commitment there. לפני נסיעתו לפגוש את אובמה, נתניהו התייצב דווקא בכותל והבהיר מה הציפיות שלו מאובמה. הסכם הגרעין כמובן. והוסיף שעל אף המתיחות הוא מכבד אותו, את אובמה. אבל... ערב נסיעתי לארצות הברית, ביקשתי לבוא הנה לכותל המערבי. בהזדמנות הזאת אני מבקש לומר שאני מכבד את נשיא ארצות הברית ברק אובמה. כראש ממשלת ישראל חובתי לדאוג לביטחונה של מדינת ישראל. ולכן אנחנו מתנגדים בתוקף להסכם שמתגבש בין איראן והמעצמות שיכול לסכן את עצם קיומנו. מול הסכם כזה אנחנו חייבים להתאחד וגם להסביר את הסכנות שנובעות מההסכם הזה לישראל, לאזור, לעולם כולו. עוד אחורה, שנת 2000, איראן כבר ברשימת האיומים. אהוד ברק, ראש ממשלה, הרבה יותר ממלכתי, הרבה פחות מזוקן מהיום, שולח מסר לנשיא קלינטון שאפשר להסכים על הדרך, אבל לא בהכרח על התוצאה. We agree on the rhetoric, but we do not agree on the consequences. There are certain differences, we respect each other. We feel that our stopwatches are ticking at a different pace because our limited operation capabilities, our clock ticks much faster. We agree. חוזרים לשנת 2010, שוב אובמה, הפעם זוכה להבהרה תקיפה מנתניהו בעניין הזכות לעצמאות בהחלטה לבנות בתים בירושלים. ההתייחסות של הממשל האמריקני לזה שיהודים קונים בתים בירושלים, וזה מוגדר כחטא ופגיעה ומרעיל וכל הדברים האלה, אני לא יכול לקבל את זה. אם היית אומר ליהודים פה, בארצות הברית, באיזשהו עיר או באיזשהו שכונה, אסור ליהודים לקנות כאן בית, הייתה כמה זעקה נוראה. אז יהודים לא יכולים לקנות בית בירושלים? יהודים יכולים לקנות בית בירושלים, יכולים לקנות בית היכן שהם רוצים. כן. ונסיים במקרה ביזרי קצת. שנת 2015, הממשלה רוצה למנות את רן ברץ לאיש ההסברה שלה. סגן הנשיא ג'ו ביידן, בתקיפות שכנראה לא נראה היום, מגנה את המינוי בגלל התבטאויות עבר של ברץ. There is no excuse. There should be no tolerance for any member or employee of an Israeli administration referring to the President of the United States in derogatory terms. Period. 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 והיום בפינתנו איפה הם היום, חבר הכנסת לשעבר שלמה מולה מקדימה. שלום, שלום. שלום לך, מה שלומך? אני בסדר סך הכל, כן, אפשר להגיד. אבל באנו לדבר עליך, איפה אתה היום? אני אדם עצמאי, עושה עסקים בעיקר בחול, וגם בארץ, אבל בעיקר בחול, בתחומים של אנרגיה סולארית, מים, חקלאות, קומודיטי, זה מה שאני עושה.
כן. נשמע שאתה התמקמת די טוב ביום שאחרי, אבל בכל זאת נזכר בחלק מדברים שלך, מדם לבך בוועדת הפנים של הכנסת, על מדיניות ההגירה בוועדת הפנים. גם עכשיו פה בדיון הזה שמתקיים, אני פשוט מתבייש בתוכן הדיון. מהגישה הזאת של יאללה אפריקנים, בוא נגרש אותם עם שחורים. דבר. אתם יודעים מה אמרו לנו שם בסודן? אמרו לנו שלא נעבוד במגע עם אנשים. בגלל זה 5,000 אתיופים יתו בסודן. אני במדינה הזאת לא אתן שיהיה דיון כזה בסודן. יש 50 מיליון פליטים בסודן, כמה אתה רוצה שנביא לפה? את היהודים אנחנו נביא. אנחנו נביא את היהודים. עד הדמגוגיה הזאת. איך אתה? איך אתה מוציא את דיבתה של מדינת ישראל? הם רצחו אתכם, זה דיבתה. תתבייש לך. איך אתה מרגיש לראות את הדברים האלה עכשיו? האמת היא, אני לא חושב שהשתנו כל כך הרבה דברים. המציאות היא אותה מציאות. הקושי הוא אותו קושי. הגזענות אותה גזענות, ואני יכול להגיד לך רק, דווקא אחרי שאני פרשתי מהכנסת, ראיתי את ההפגנות של יוצאי אתיופיה, ובאמת אלפים מפגינים, גם אני השתתפתי בחלק מההפגנות, כולל מותם של צעירנו, משהו בסביבות 13-14 בידי השוטרים, כן. אני זוכר את חסימת הכבישים באיילון, ואני גם חושב שהיום אני עושה הקשר ישיר, אלה הרי מדינת ישראל עכשיו סגרה את שעריה לעלייה באתיופיה. אין עלייה יותר. מי שיושב בכיסא שר הקליטה זה מהמפלגה, אני לא יודע להגדיר אותו איך, הייתה אמורה להיות ציונית, אבל הוא אנטי-ציוני. לא מעלים אותם אך ורק, או הממשלה לא מתקצבת את עליית יהודי אתיופיה בגלל צבע עורם. אין שום משמעות אחרת. אז מישהו ישכנע אותי, ולכן מדינת ישראל היא הולכת להיות מדינה יותר מסתגרת, יותר פנאטית, יותר קשה, יותר שלא מוכנה להחשיב לאחרים, לשונים. כן. ולכן דווקא בימים אלה של החברה שלנו היא מוכבת, משוסעת בגלל הרפורמה המשפטית, ובאמת דווקא היה צריך להביא עוד פעם להרים דגן אדום, לבוא ולהגיד רבותיי, המעוז האחרון שהוא היה מגן על זכויות אדם, זה היה בית משפט העליון. והנה לכם עכשיו, כדי שהשרים יוכלו לקבל החלטה לא לעלות יהודים, אז אי אפשר ללכת לבגז על זה. כן. זאת אומרת, בדיוק אותם הדברים, הכל, זה כל כך עצור. כן, הכל קשור להכל. יש לך נכון. ככה, אם אני מתחברת לדברים שאתה אומר, איזשהו טיפ בכל זאת לחברי הכנסת שיושבים פה במשכן, משהו שלמדת מניסיונך, שאולי יכול לשמש אותם? אני הייתי אומר לחברי הכנסת, חברים, תהיו חברי הכנסת, תהיו פרלמנטרים. קודם כל תגיעו לכל הדיונים כל הזמן, בוועדות, במלאה, אל תפספסו שום דיון. זה דבר אחד. דבר שני, תורידו את המסיכות, תשתפו פעולה, אופוזיציה וקואליציה. בסופו של דבר זה לרווחת הציבור. זה פשוט ברגע שאני חייבת לעצור אותך, העניין הזה של תשתפו פעולה, אופוזיציה וקואליציה, כל חבר כנסת שאנחנו מראיינים לפינה הזאת אומר את אותו דבר, וזה מדהים, מרגש. זו האמת כנראה. אני אגיד לך מדוע. אני מעמדת האופוזיציה בכנסת, אני עברתי יותר מ-15 חוקים, אך ורק בגלל שחברתי עם חברי הקואליציה, אני הייתי באופוזיציה. המשמעות היא, בסופו של דבר, אם עברתי את החוקים, למשל, אני ושלי יחימוביץ' עברנו את חוק הסלקציה. במועדונים, סלם דוגמה. מראויים, כן. זה הלך, גם שלי, גם אני, אנחנו היום באופוזיציה, עברנו את החוק, חברנו עם חברי הכנסת טובים, ועברנו חוק העדפה מתקנת לעולי אתיופיה, עברנו עד חוק למרכז מורשת יהדות אתיופיה, חברנו ל... אני זוכר שלי, עם יולי אדלשטיין ומיקי איתם, שהיא מהקואליציה. לכן אני בא ואומר, אני בסופו של דבר... המשמעת הקואליציונית בלרחת היא מחלה רעה, כן. דרך אגב לכנסת. חד משמעית. אבל אני חושב שאנשים צריכים להשתחרר מזה ולעבוד, ומותר גם למרוד נגד עמדות היושבי ראש כן. ולזכור את המהות של התפקיד ואת החלום. בדיוק, מהות התפקיד כן. היא שליחות ציבורית, גם אם בסופו של דבר, כן. בגלל איזה שעתה, חוק שאני עברתי, ומישהו כועס עליי, זה לא יביא אותי להיות ברשימה... לא ישפז אותי, אמיני לי, אני עשיתי את רווחתי, את לחמי, כן. ואני יכול ללכת הביתה. שלמה מולה, חבר הכנסת לשעבר, תודה רבה לך שהיית איתנו כאן היום. תודה רבה, בבקשה, נדה לכם.
נתיבי איילון מככבים במחאה נגד ההפיכה המשטרית, אבל זו לא הפעם הראשונה שהם בתפקיד משמעותי. שליחנו בארכיון פריאל פלג יודע לספר שהם ככבו גם הפעם במחאות קודמות. אהלן פריאל. היי ליאת, אז באמת יש איזה שר בכיר כיום בממשלה שמרבה לצאת נגד המפגינים נגד הרפורמה וככה מעט לועג להם, אבל אני מצאתי קטע אחר שלו, מימים לפני התנתקות, ששם הוא דיבר אחרת, ואיך אמר יאיר לפיד, אנשים אחרים, דברים שרואים מכאן לא רואים משם, ושלל ביטויים שיכולים להתאים את הסיטואציה הזו, של אז, בהשוואה להיום, בואי נראה. ואז אנשים יבינו שהדבר בורית להם תחת ברגליים, במעשים, יראו את זה בעיניים. דוגמית למה שהולך להיות חודשים על גבי חודשים? שלא יהיה לך ספק. עכשיו אתה יודע... המדינה תעצר. המדינה תעצר. צירים מרכזיים ברחבי הארץ, אנחנו פשוט נעמיד את התנועה. כן, זה אז בצלאל סמוטריץ', היום שר האוצר. ואת יודעת, כשיש את ההפגנות, הם הרבה שואלים מה המשטרה עושה, למה היא לא מפנה, כן מפנה, למה פה או שם, בהתנתקות היה אלימות. בואי נראה הפגנה של חרדים בשנת 94, מה אז מפקד המשטרה בירושלים, איך הוא הגיב לשאלה של העיתונאית על הטיפול של המשטרה במפגינים. יאללה, בשנת 1994 הופעלו מכת"זיות נגד ציבור חרדי בהפגנות בבר אילן. גם אז חסמו את הרחוב, בחלק מהזמן המשטרה דווקא הכילה את האירוע. למה המשטרה לא מפנה את הרחובות החסומים? עם מי אני כן יכולה לדבר? מדינה חופשית, מי שאת רוצה. הכל פוזיציה. בול. בול. אין כמו פוזיציה, הם לטבל בקצת הומור ונקשר אותו לאירוע. דובי גל בניקוי ראש. ממש, אתה יודעת. מה שהיה אז באמת, שזה בדיוק כמו היום, קורא לסגור את המדינה. התקציב המנופח, השביתות הפראיות, הסנקציות שלוחות הרסן, האמון המעורער והמצב הכללי המחמיר והולך. אני מציע בזאת לסגור את המדינה לשלושה חודשים, לפטר את התושבים, לערוך בדק בית יסודי ולהתחיל הכל מחדש. להתחיל הכל מחדש. מדויק, לדעתי הוא סיכם ותמצאת הכי טוב את האירוע משני הצדדים. כן, פריאל פלג, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה ליאת. צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות, זה המשפט שמזוהה עם אחד האירועים הזכורים של המין האנושי. גם שמח, גם גדול, אולי אפילו קצת מפחיד. זה קרה השבוע, בשנת 1969, ניל אמסטרונג, אמנם לא היה האדם הראשון בחלל, אבל כן על הירח. בואו נתחיל עם הקטע האיקוני שלו. ואנחנו רוצים לנצל את ההזדמנות הזו להתמקד דווקא בהיסטוריה של תעשיית החלל הישראלית עם דוקטור יגאל פתאל, חבר איגוד האסטרונומיה הבינלאומי ולשעבר יושב ראש האגודה הישראלית לאסטרונומיה. שלום מר פתאל. שלום, ערב טוב. אז ספר לנו איך התחילה הסוכנות הישראלית. היה ברור שזה הולך לקרות? כן, האמת שבזמנו כאשר הסוכנות החלה את צעדי הראשונים, זה היה בזמן שיובל נאמן, מי שזוכר, זכרונו לברכה, הוא גם היה שר המדע, הוא גם היה הנשיא הראשון ושבר הראשון של הסוכנות. אז זה התחיל, אגב, השם שלה היה הסוכנות לניצול החלל. סוכנות, כן, אנחנו יהודים, הכל בסדר. בחירת מילי מעניינת, כן. כן. ואז זה התחיל למעשה, והסוכנות הייתה משהו מאוד קטן. אני זוכר את זה כיוון שהמנחה שלי בדוקטורט, פרופסור עקיבא ברנון, מנוח אפור, הוא היה למעשה אחרי דרור שדה, הוא היה יושב ראש הראשון של הסוכנות, והסוכנות כולה הייתה אצלו בחדר. זאת אומרת, יובל, עקיבא, והרבה פעמים מניתי הולך, זו הייתה סוכנות החלל, ככה זה התחיל, והיא למעשה התחילה בנושא... סטארט-אפ קטן במרתף של מישהו. ממש ככה, בחדר של עקיבא באוניברסיטה, שם היו רוב המפגשים, ואז זה התחיל, ולמעשה הסוכנות התחילה יותר בשיתופי פעולה. על איזה שנה אנחנו מדברים? אני מדבר על תחילת שנות ה-80. תחילת שנות ה-80, שאז ממש התחיל הנושא, אז גם אני הייתי... לקח לנו זמן קצת ליישר קו עם העולם. לקח זמן,
ובהתחלה זה היה יותר בפן השיתופי פעולה עם תוכניות חלל במדינות אחרות, והרבה גם בנושא של תעשיית החלל הישראלית, בפן שהוא היה בחיתולים הפן האזרחי והפן הצבאי כמובן. כן, תגיד, היה קשה לשכנע את הממשלה לתת תקציבים לדבר כזה, או שדווקא הייתה דחיפה, איזו אמביציה להיכנס לתחרות? בהתחלה היה מאוד קשה, כי גם לא היו הרבה תקציבים. בכלל, זה היה משרד, מי שזוכר, זה היה איזה משרד שנתנו לפרופסור נאמן כאיזושהי, את יודעת, והוא למעשה פיתח אותו, אבל בהתחלה התקציבים היו מאוד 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 נמוכים. אני מדבר על הרבה שנים קדימה שהתקציבים לא היו גבוהים. אני רק אתן דוגמה. בהתחלה עקיבא היה לבד, פרב היה עוד איזה ראש הסוכנות, ואחר כך החליף אותו רבי הרבן המנוח, זה שנספר באותם פרעות באקו. כן. וכל הסוכנות הייתה איש וחצי או איש ושני אנשים. זאת הייתה סוכנות החלל הישראלית. וזו עונה על השאלה של התקציבים. כן. אבל אז גם התחילו לעשות, התחילו הרבה שיתופי פעולה. למשל, אני אתן סתם דוגמה. הגיעה חללית קסיני, שהיא מיזם שחתומים עליו 17 מדינות, 17 דגלים, הגיעה לשבתאי. אחד הדגלים היה דגל ישראל. ישראל לא נתנה כסף, אבל עקיבא היה בין ההוגים של התוכנית הזו, ואלה היו שיתופי הפעולה. ותגיד, איפה אנחנו עומדים היום? היום, אני קופצת שנייה קדימה, היום, איך, מה רמת הקדמה הישראלית, כן? שונה לחלוטין, שונה לחלוטין. היום, קודם כל, סוכנות החלל הישראלית גדלה מאוד, היא עוסקת בהרבה פעילויות, משיתוף פעולה אזרחי עם כל התעשיות, מימון של מיזמים, מימון של מחקרים, מימון של לוויינים, או של ילדים, סטודנטים ותעשיות החלל, כמו מכון ויצמן וכדומה, אוניברסיטת תל אביב, וגם בנושא החינוך, כלומר, סוכנות החלל הישראלית היום עושה מגוון גדול מאוד, ואנחנו צריכים לזכור שמבחינת חלל, ישראל היא אחת מבין 10 המדינות שיש לה יכולת שיגור עצמאית של לוויינים לחלל. כן. כלומר, אנחנו עברנו כברת דרך מאוד ארוכה מהשיגור של, את יודעת, של השיגור הטילים הראשונים, כן. והלוויינים הראשונים של סדרת אופק וכדומה, ממש מעצמת חלל, כן. עם הרבה שיתופי פעולה למדינות, ועשינו קרבה דרך מאוד מאוד ארוכה, וסוכנות החלל הישראלי היא גוף מאוד מחוזר, עם הרבה שיתופי פעולה. טוב, משמח לשמוע בימים אלה, אנחנו שמחים לכל דבר חיובי. אומרים שהיה פה שמח, במלוא מובן המילה. דוקטור יגאל פתן. שיהיה פה שמח, הלוואי. שימשיך להיות שמח, כן. דוקטור יגאל פתן, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה וערב טוב. ואנחנו מסיימים את הקפיצה בזמן שלנו להיום. תודה שהייתם איתנו גם הפעם. כל התוכניות זמינות לצפייה בערוץ היוטיוב של ערוץ כנסת, מוזמנות ומוזמנים. שיהיה לכם המשך צפייה נעימה והמשך שבוע טוב ומשמעותי.